אני יעל זלדמן חביב, אני תושבת מושב עידן, אני יועצת סביבה וקיימות, ואני הנציגה של חברת HomeBiogas בערבה. המערכות האלה מייצרות גז טבעי לבישול, שנקרא ביוגז. לחקלאי רגיל יש בין 6 ל-10 עובדים שעובדים אצלו כל יום, כל השנה, והם אוכלים 3 ארוחות ביום. הכל מבושל. זה אומר שעלויות הגז עבור החקלאי הן גבוהות, ולכן השילוב של יצירת ביוגז מפסולת אורגנית, שהפסולת היא גם ככה מיוצרת על ידי העובדים, אז יש לנו גז טבעי לבישול, ואנחנו יכולים לחסוך לחקלאי בעלויות הגז. פה נמצאים המגורי עובדים של משק טבלן. יש פה את המערכת, שמערכת 7, זו מערכת גדולה. אפשר להכניס עד 20 ליטר פסולת בכיור, שאליו מכניסים את הפסולת האורגנית, מופרדת מכל פסולת אחרת. בתוך תא העיכול מתבצע התהליך של יצירת HomeBiogas, כאשר החלק העליון של המערכת זה תא האחסון של הביוגז. מתא האחסון של הגז יש חיבור עם צינור גז אל המטבח של העובדים. במטבח יש קירה ייעודית שחברת HomeBiogas מספקת יחד עם המערכות, ועליה ניתן לבשל בין 5 ל-6 שעות יומיות כשהמערכת היא בתפוקה מלאה. את הדשן הנוזלי שיוצא מהמערכת אפשר או לגינה הביתית של החקלאי או לגינה האזורית של העובדים. חברת HomeBiogas היא חברת סטארט-אפ ישראלית. מאוד מאוד מעניין מה שהם עושים גם ברחבי העולם וגם פה בארץ. והחיבור פה לערבה הוא מאוד מאוד טבעי לי. אני גרה פה, אני רואה את העובדים, אני רואה את הכמויות של הכסף שהחקלאים משקיעים. מדובר על חיסכון של בין 5 ל-6 מכלי גז בשנה. זה גם פשוט טוב לסביבה וטוב לחקלאי, וההחזר השקעה הוא מאוד מאוד מהיר. וזה קיט שמאוד מאוד פשוט להביא אותו למתחם, לחבר ולהתחיל לעבוד.